שלום, כאן שמעון דהן משמעון משכנתאות. היום בסרטון הזה אני רוצה לדבר איתכם על החשיבות והמשמעות של כל 100 שקלים בהחזר החודשי שלכם. לצורך הדוגמה, לקחנו את לוח סילוקין שפיצר במסלול קל"צ, קבועה לא צמודה, סכום של 700,000 שקלים בתקופה של 360 חודשים שהם 30 שנים, בריבית של 3.80. מה שיצא לנו זה החזר חודשי של 3,262 שקלים, לעומת תשלומי ריבית של 474,213 שקלים. עכשיו, כדי להעלות את ההחזר החודשי, אנחנו צריכים לקצר את התקופה. מה שעשינו, זה קיצרנו תקופה בשנתיים, ירדנו ל-28 שנים, מה שקיבלנו זה דבר כזה, החזר חודשי של 3,388 שקלים, זאת אומרת עלייה של 126 שקלים לעומת ההחזר הקודם, אוקיי? ותשלומי ריבית של 438,235 שקלים לעומת מה שהיה לנו בתשלום הקודם, זה 474,213. שימו לב, זה חיסכון של 36,000 שקלים. זה חיסכון אדיר, בנוסף לזה קיצור של שנתיים בהלוואה. זה באמת משמעותי ביותר. עכשיו, בסיכום, הבנקים, האינטרס שלהם זה שאתם תחזירו כמה שפחות כדי שתשלמו כמה שיותר. אבל לכם, האינטרס הוא הפוך, האינטרס שלכם הוא לשלם כמה שיותר, וכדי להחזיר כמה שפחות בסוף התקופה. עכשיו, לרוב משפחות יודעות להחזיר סכום מסוים, לצורך הדוגמה, משפחה יודעת להחזיר 5,000 שקלים, הבנקים ינסו לפתות אתכם להחזיר 4,500 שקלים, ולהגיד לכם, הנה בואו תחסכו כל חודש 500 שקלים, תראו איזה טובים יצאנו איתכם. מה שלא יודעים האנשים, בדרך כלל, שהולכים לבד לבנק, זה שעל כל 100 שקלים הם יכולים לחסוך עשרות ואפילו מאות אלפי שקלים לאורך כל התקופה. כשמדובר בהלוואה לעשרות שנים של מאות אלפי שקלים, החיסכון הוא אדיר. אז אל תתפתו להצעות של הבנקים, אתם יודעים להחזיר סכום מסוים, תחזירו את הסכום שאתם יודעים, וככה תחסכו המון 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 כסף.